ערב טוב. אני הערב על יצחק רבין באתי לדבר. 22 שנים חלפו מאז רצח ראש הממשלה ושר הביטחון יצחק רבין. הוא היה ראש הממשלה ושר הביטחון הראשון בתולדות ישראל שנרצח על ידי יהודי לאחר שדמו הותר. ביום שישי, השלישי בנובמבר 1995, יממה לפני הרצח, התכנסה צמרת קהיליית המודיעין לדיון שבועי אצל רבין, כאשר אחד מהנוכחים הזכר את ההקצנה ההולכת וגוברת בפעולות המחאה נגד ראש הממשלה. רבין ביטל אותו כלאחר יד וביקש להתרכז בנושאים שלשמם התכנס הפורום. איש מהיושבים מסביב לשולחן לא העלה בדעתו ש-30 שעות מאוחר יותר ראש הממשלה יצחק רבין ירצח על ידי רוצח יהודי. במוצאי שבת, 4 בנובמבר 1995, בהמתיני יחד עם רבים אחרים במחלקת הטראומה בבית החולים איכילוב, למוצא פיו של מנהל בית החולים צצו ועלו בראשי שאלות העוסקות בנצח, בנצחיותו של האדם, בנצחיותו של העם ובנצחיות של הרוח האלוקית. אני זוכר שאמרתי לעצמי אז שיהדות המתירה דמו של יהודי איננה היהדות שלי. גזר הדין של הרוצח משקף 10 מונים יותר את היהדות שלי מאשר של אלה המקדשים התרת דם. ביום א', 5 בנובמבר 1995, למחרת הרצח, פרסמתי פקודת יום לעובדי המוסד, בה אני אומר, ראש ממשלת ישראל, שר הביטחון ומפקדנו יצחק רבין איננו. כדורי מרצח יהודי קיפדו את פתיל חייו. מסכת חייו הייתה תרומה מתמשכת לתקומת מדינת ישראל, לביטחונה ולחוסנה. השלום שלהגשמתו מיקד את עשייתו הינו לשיטתו ועל פי תפיסת עולמו מימד נוסף של ביטחון הקיום והעוצמה של עם ישראל במדינתו. בהליכתו נגדע עבר מעם ישראל וממדינת ישראל. סוף ציטוט. שורשיו של יצחק שקשרו אותו לעם היהודי ולארץ ישראל היו עמוקים ומסורגים כהיסטוריה של העם הזה. נצחיותו ואחדותו של העם והארץ היו עבורו מושכל ראשון, העומד מעל ומעבר לכל ויכוח פוליטי או ציבורי, שהוא לכשעצמו לגיטימי, כי הדיון הציבורי הוא נשמת אפה של מדינת ישראל הדמוקרטית. האיש הקרין חוכמה, לא זו הנרכשת בבתי ספר ובאוניברסיטאות, אלא זו הנרכשת בבית הספר של החיים. חוכמה שמבטאת את החוויה האישית, תוצאת מסע ומעש של עשרות שנים של פעילות למען מטרה אחת גדולה, קיומה וביטחונה של מדינת ישראל. ראש הממשלה ניחן ביכולת אנליטית מפליגה. כישרונו הייחודי בעניין זה היה טמון בכך שיכול היה לתפוס מצבים וסוגיות מסובכים ומורכבים, לפרק אותם לתיבות פשוטות ובעברית פשוטה במשפטים בני 4 ו-5 מילים, להפריד בין עיקר וטפל ולהפוך את העיקר לבר ההבנה לכל הסובבים אותו. הוא היה ממלכתי. בכל שנות עבודתי איתו אינני יכול להצביע ולו על מקרה בודד
שבו ההחלטה שלו הייתה נגועה בשיקול אישי או מפלגתי. אינני זוכר שאי פעם ניצל את העוצמה האדירה שהייתה מרוכזת בידיו כראש ממשלה ושר ביטחון למען מטרה שלא הייתה ממלכתית. הוא אסר עלינו, אנשי קהיליית המודיעין, להכפיף את שיקול הממלכתיות לשיקולי חשאיות וביטחון. יצחק רבין היה מנהיג. הוא אישר את הנועזים שבמבצעים, אבל לא לפני שהשתכנע בצורך, והיה בטוח שדרך הביצוע שנבחרה היא בעלת הסיכונים ההכרחיים. מרגע שאישר את המבצע, הוא הקרין כלפי מטה שקט וביטחון, תוך לקיחת האחריות על עצמו לטוב או לרע. יצחק רבין לא היה איש רעים להתרועע. תרבות הצ'פחה והסחבק הייתה ממנו והלאה. הוא היה יושב מולך עם הסיגריה הנצחית בין אצבעותיו, נועץ בך את מבט התכלת שלו, בוחן אותך שוב ושוב, ורק לאחר אין סוף מבחנים מחליט שאתה ראוי לזכות באמונו ובגיבויו. מאותו רגע ידעת שיש לך כתובת ומשענת. הייתי איתו בקונגרס האמריקאי כאשר נשא את נאומו המכונן בפני שני בתי הקונגרס ב-26 ביולי 1994 בעקבות הסכם השלום עם ירדן. הוא פתח את נאומו במשפט: אני מספר אישי 0743, רב אלוף במילואים יצחק רבין, חייל בצבא הגנה לישראל, חייל בצבא השלום. בהמשך ייחד את הנאום לנושא השלום. המסר הברור של הטקסט למאזיניו האמריקאים היה: דעו לכם שאני יצחק רבין בראש וראשונה חייל שכל חייו נלחם למען ביטחון עמו וארצו. השתכנעתי שפתרון הסכסוך והשלום הם ערובה ותרומה נוספת לביטחון העם והארץ. מחיאות הכפיים שלהם זכה רבין אין ספור פעמים במהלך נאומו, החרישו את אמות הסיפים. יצחק רבין חי 73 שנים עשירות במעש ותרם תרומה ייחודית לתקומת עם ישראל בארצו. בדומה למשה רבנו, הוא נדם על סף השלמת משימתו. תגובת העולם והכבוד שחלקו לו מנהיגי תבל בהלווייתו היו עדות רועמת לגדולתו. נזכור אותו לנצח ונמשיך ללכת בדרכו.